שלום לכולם, אני וחברתי שוב בפרק חדש, פרק 3. הבנות המוטרפות, כן כן, הנה היא והנה אני, ואנחנו היום השפיות, ואנחנו מכינות את הקוקטייל החדש שלנו שקוראים לו בקס בני יא! 3-4 ובקס בני יא! עכשיו! דרך אגב, בחיים לא ניסינו אותו לפני זה. כן, בדיוק. אתם צופים בפעם הראשונה שלנו. קבלו קצת חלב. מספיק קצת חלב. קצת הרבה חלב. חלב. שפוך לתוך בלנדר עוד חלב. זהו, מספיק. חלב נשפוך לתוך בלנדרנו. עכשיו, אל תשכחו לעשות את זה עם משפחה בבית. הנה האמא שלי, והנה האמא שלה. לא, אין פה אמאות, אל תדאגו. אם האמאות שלנו היו רואות שאנחנו עושות את זה, שני כאן מוצאים. מוסיפים קצת ממרחית בטעם חלב. דרך אגב, אל תנסו את זה בבית. במיוחד כשההורים איתכם. כשההורים לא איתכם, סבבה. אבל כשההורים איתכם, אל תנסו את זה בבית. ואל תראו את הוידאו הזה לאף אחד מהמשפחה. אתם מוזמנים לצחוק עלינו האנשים בבית. אבל תוסיפי עוד, מה זה? כן, כן, ברור. מה את עושה? איך עכשיו שימי כפית אחרת. פשוט זה טעים. תלקקי את הכפית בסוף. היי. תראו. מי שם שוקולד במקרר? כן, כי זה יכול להתקלקל. אז תשימו את זה במקרר. זה חלב, נכון. חבל שאתם לא יכולים להריח את זה למה זה ריח טוב כל כך. כמו אהרוני, חבל שאתם לא במקומי פה. תלקקו. אנחנו סתומות ומוטרפות, בגלל זה קוראים לנו ככה. בדיוק, אנחנו לא מתביישות בזה. לא, לא, לא. שוקולד לבן. יאללה, פעם אחרונה. אני רוצה ללקק את הכף. אני תיקח את הזאת שהייתה פה. הנה, את אכלת חתיכה. לא רוצה שישאר על הכף כלום, אה? תלקקו. תביאו לי. אל תיגע לי. עכשיו מוסיפים שוקולד מריר מהמקפיא. וואו. הרבה קוביות שוקולד מריר. וואו. תספרו. הם לא ספרו. סתם לא נורא. אז נוציא את זאת. יש פה הבלנדר בחשמל? לא נראה לי. זה השחור? כן, זה בחשמל. אז מוסיפים גם קצת קרח. קרח. אתם יודעים שאנחנו גם קצת סוטות. אז תכניסו קרח לא, בצורה. אל תכניס אותם. חץ! 6 לבנים בלבד. לא להראות את זה לעוד הורים. לא. שלא יפליל אותם. אח שלך קנה את זה? כן. נראה לי. או שיוליה קנתה? יואו, תראי לך זה שלה. זה פשוט ככה עם קרח. תראו, את זה טוב לעשות לבנים. ותמיד אם אתם עושים את זה עם חברות, תשימו את השוקולד לבן במקרר. כן, למה אם לא, חברות יאכלו לכם. סוגריים אני. רגע, איפה הפקק של זה? מצאתי. כן, שמתי. אני שמה את ה... לא, עדיין לא. אז מה, מוסיפים עוד... מה עוד מוסיפים? את הקטשופ. לא? אנחנו רוצות עוד לנסות לשתות את זה, כן? ונשים קצת. איך לא בסיה? לא, גבינה, איך? מה זה קשור לשוקולד? או שקרח קשור לשוקולד. לא, אבל זה ככה זה טוב. עכשיו כולם לסגור אוזניים. 3, 2, 1 ו... אחרי שסיימנו להרבל את הכל, שמים אבקה שאני מאמינה שאין לאף אחד בבית, אבקת הרבלייף, אבל תקנו, זה טעים נורא, זה טעם וניל. אתם רואים את זה? את זה אתם יכולים להראות להורים. הרבלייף! הבריאות! הישר פה! הרבלייף! הבריאות! אשר פה! אנחנו סתומות. טוב, יאללה, תוסיפי קצת, כפית קטנה אבל. כן. תסתכלי איך זה נראה מלמעלה. הוא נראה טוב.
תסגרי. טה-טה-טה-טם! וממשיכים! המשקיע שלנו מוכן! עכשיו רק לטעום, זה לא נראה משהו. אני חייבת לראות את זה מלמעלה. יש בזה גם שבבי שוקולד. אם אנחנו מתעלפות, תתקשרו 102 וכבר ימצאו אותנו. עכשיו תסתכלו איך זה הולך. שתי כוסות. תסתכלו, שתי כוסות, אני ממלאה. רגע, לא את הכוסות האלה, כוסות של הרבלייף! לא, אבל זה יהיה הרבה יותר טעים עם זה. אם גם יראו את זה יפה. אבל זה כוסות של הרבלייף! תסתכלו! זה לא נראה משהו. תסתכלו איך זה הולך, למטה. איש, זה נראה טעים. נראה דוחה. זה נראה טעים. זה נראה כמו חרא. בעלי אבן. תמזגי לך עוד קצת. אני יודעת, אני עושה ככה. זהו, אבל זה לא עוד שווה. שלי יש יותר. נו, הנה. בכל השאר יש לי אצלי יותר. אני מוסיפה. אצלי יותר, זה שלי. נגיד, ועכשיו אני מוסיפה. את כל השאר את מוסיפה לשם. עכשיו אצלי יש יותר בקטן. לא, הנה, זהו, זה בול אותו דבר. טוב, תוציא שתי קשים ממגירת הקשים. מגירת החד פעמים. שתי הקשים יצאו לטייל. דקה. 3. לא. כולכם סופרים. 1, 2, 3 תואמות. זה לא עובר. לא עבר לי, נתקע לי שבב שוקולד. יואו, זה נדיר. קוראים לזה. קרקר. לא קוראים לזה רק. קוראים לזה רק. תעשו את זה בבית. אז כמו שאנחנו שמנו, חלב, שוקולד לבן, קרח, וקצת אבקת הרבלייף, אבל אתם יכולים לא להוסיף. זה טעים! אחר כך ניפגש בעוד הפרק של השפיות של...